מעבר דרגה 2015. אתם מוכנים? שמעתי שיהיה פה מעבר דרגה מטורף, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממנו. היי, לבד אישה חמון ביום שבת, לא תאהבו דרגה אם לא תהיו שעות. היי, תראו את האלים שבשמיים, זהו סקופידון ואל המים. היי, תראו את פגסוס עם הכנפיים, אל תשכחו להביא בקבוק של מים. ליאור, עופר ועידן, להביא איתן אדיר, הרי